אז שלום לכם, אנחנו נעשה כהרגלנו, נתייחס קודם לפרשת השבוע ולאחר מכן לנושא של חג הפסח. פרשת צו פותחת במינוח הזה צו, כותב רש"י, אין צו אלא לשון זירוז. במקום שיש הפסד וחסרון כיס צריך לזרז ביותר. איזה חסרון כיס יש לנו פה בפרשה? מסבירים המפרשים, שפתי חכמים ועוד. פסוק בסוף אומר, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. דהיינו, כל דבר שהוא מתמיד, אז זה סוג מסוים של כמו איזו הוראת קבע כזאת. אתה כל הזמן צריך להחזיק את זה. גם מבחינת התפעול וגם מבחינת התמחור. אז צריך זירוז. דבר מתמשך צריך זירוז. בייחוד שיש בו גם אלמנט של חסרון כיס. מה הפרשה עוסקת? פרשת צו? פרשת ויקרא פתחה בחובה של האדם להביא קורבנות, עולה, שלמים, חטאת, פרה עליהם ציבור ועוד. פרשת צו באה מצד הכהנים. לכן פונים אל אהרון הכהן, איך הכהנים מתפעלים את הקורבן, מהסדרי העבודה וכדומה. אבל הפרשה פותחת בשני דברים, אולי שלושה ארבעה פסוקים, לא כל כך מובנים למי שלא מצוי בעולם הקודשים. הפרשה אומרת כך, יש תרומת הדשן, שזה צריך לעשות כל יום, זה העבודה הראשונה במקדש, שאותה עושה הכהן, הוא חותם מהגחלים, מתוך השיריים של הלילה, של המוקד הזה, בצדו של המזבח, חופן משם עם מחתה, ויורד בכבש, יש שם ריבוע פתוח, ומניח שם את הדשן. כל בוקר לוקחים מהרמה, מהמערום הגדול של הקורבנות של אתמול, ומורידים את זה אצל המזבח. אצל המזבח זה בתחתית המזבח ליד הכבש. חוץ מתרומת הדשן, יש גם עבודה אחרת, שהיא לא נעשית בבגדי כהונה, כמו שרש"י אומר, דרך ארץ לימדה אותנו תורה, בגדים שבישל בהם קדרה לרבו, אל יגיש בו את התבשיל. אז גם כאן מדובר לא על עבודה יומיומית, מדובר שהתפוח של הדשן כבר, של המזבח, מלא בפחמים ובדשן ועוד, אז צריך לסלק את זה למקום טהור, אל מחוץ למחנה, למקום טהור, זו עבודה אחרת. זו עבודה של ניקוי, וזו עבודה של תרומה. מה המשמעות הרוחנית של הדברים הללו? אנחנו למדים שיש מקום קדוש, יש מקום טהור. יש בגדי כהונה שמיועדים למקום הקדוש, ויש בגדים אחרים שמיועדים למקום טהור. עבודת המקדש עניינה להתקרב לריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, וקבע לו מעין בית, מעין מקום מפגש של השראת שכינה עם כל יהודי, והעבודה הזאת מתחילה בתרומת הדשן. תרומת הדשן זה ההמשכיות של אתמול. אתה מתחיל את העבודה שלך ממשהו סמלי, אתה לוקח מהקורבנות של אתמול, שם אותם במקום הקבוע שכל הקורבנות הקודמים שם נמצאים, עד חלל, עד למטה, זה חלול. זה אומר, עבודת השם חייבת להתחיל ממשכיות. מדבר שאתה חלק ממנו. אתה לא מתחיל מעצמך. אתה מתחיל בהמשך לאבותיך, לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ולאחר מכן לשבטי, ולאחר מכן משפחה שלך. יש פה איזו השתלשלות של השייכות הרוחנית שלך לעם. והעם הזה הוא עובר דרך ההיסטוריה, דרך הרצף הזה. ולכן אתה מתחיל את עבודת הקודש בתרומת הדשן. יש עוד עבודה, שהיא לא עבודה קבועה,
אבל גם עליה צריך לשים לב. לפעמים בתוך העיסוק הקדוש יש גם סרח עודף. יש כל מיני דברים שצריך לסלק אותם. נכון, הם קרובים לקודש, אבל צריך לסלק אותם. כי מה שקורה, הם יותר מדי מתרבים, ובסוף הם מבטלים כביכול את התמצית. הסילוק הדשן מהתפוח והניקוי של המזבח קשור לכך שפעמים שעבודת השם שלנו היא מלאה גם בשיגים. מה הם השיגים? השיגים זה גאווה, זה כבוד, זה תחושת קרבה לריבונו של עולם, קרבת יתר, עד שאדם מגיס ליבו כבר, ובטוח, אני לא מתורה, קיים מצוות, סבבה, אני ובורא עולם חוקים. בא סילוק הדשן ואומר לאדם, נכון, זה קרוב לקודש, אז צריך לסלק את זה. סלק את זה, תוציא את זה למקום טהור, זה סך הכל, ההקשר הוא הקשר טוב. אבל את השיגים האלה צריך לזקק. גם את הרגשות שלנו. דיברתי קודם על בעייתיות של עבודת המידות. של לא לתפוס מעצמנו, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. להזכיר לעצמנו את זה כל הזמן. אל תתפוס גובה. נכון, ברוך השם זכית. זכית לעבוד את השם. אבל לכך נוצרת. זה תכלית הבריאה. אז זה לא רק בתפיסה המידותית או האמונית, זה גם קשור לזיקוק הרגשות של הקודש שלה. לפעמים אנחנו מתרגשים מכך שהלב שלנו פועם ויש אדרנלין ויש כוח כזה שהוא מרים אותך, אבל זה אתה במרכז, לא ריבונו של עולם. גם את זה צריך לזקק. לשאוף למקום שאתה שמח לשם שמיים. אתה שמח בקרבת השם, לא שמח בהתפרקות האישית שלך, שזה יפה חווה בקודש. לשאוף לרומם. זה העבודה של ספר הקורבנות מלמד אותנו מיד בתחילת הספר. צו לפני שאהרון הכהן ניגש לפירוט של הקורבנות, הוא קודם כל צריך לזקק את עבודת המידות ואת ההתבטלות מול הקדוש ברוך הוא, את הפער. כמובן זה גם לברך את עמו ישראל באהבה, וגם יש שלוחי דידן ושלוחי דרחמנה, כמובן שלוחו של אדם כמותו, כל המשכן כולו, כל המקדש כולו בא לרומם ולקרב את האדם. ברור שזו המגמה, אבל צריך להיות מדויקים. אנשים לפעמים מזייפים בגלל שהם מרשים לעצמם. בגלל שהם חושבים שקורבים לריבונו שלם שלהם פרוטקציה. טוב, אני דוס, אני לומד, אשתי הולכת עם כיסוי ראש, הכל טוב. לכן מה? לכן אתה יכול לעגל פינות? לכן אתה יכול להסתכל בזלזול על אנשים אחרים? זה כל הדברים האלו, זה טעות אחת גדולה, שנובעת מאנשים שלא סילקו את הדשן. אז הסגרנו פה שני יסודות. יסוד אחד זה ההמשכיות, זה הרצף של הדורות, זה תרומת הדשן. היסוד השני זה טהרה. זה סילוק למקום טהור. אתה לא עכשיו בא ויורד על עצמך, כי בסופו של דבר ההקשר פה הוא קודש. אבל דע בתוך זה, לדרוש מעצמך להיות יותר מדויק. יותר לשם שמיים. יותר עבד השם. זה נותן נופך אחר לחיים שלנו. כשאשלך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. ברגע שהאדם מכניס את ריבונו של עולם עמוק ללב, במובן שאני תלוי בך, ואני אתפלל עליך, ואני מרגיש שאתה נותן לי את החיות. הכיוון הוא רצונך, עשה רצונך כרצונו, זה דרגות גבוהות, אבל הם משנים את האדם. למה הם משנים את האדם? כי אדם מתמלא. אדם פותח את הלב, הוא מתמלא. הוא לא מתמלא בדברים מזויפים. מה זה דברים מזויפים? אני רואה, לפעמים אנשים שתוללים, קדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, דדדדד, אבל
הבן אדם לא, לא, לא שומר הלכה, לא שומר תורה ומצוות. אז יש לו רגשות שמציפות אותו מול בורא עולם ועוד ועוד, אבל זה בוסרי, זה לא באמת בא ממקום מזוקק. לכן שתי העבודות הללו, הם המדייקות את האדם. א', תמיד תזכור שאתה צינור, זה החלק משרשרת הדורות, ושתיים, תזכור גם לסלק ולתאר ולזקק גם מתוך הקודש. לשאוף. אל תרגיד, תנוח על זרי הדפנה ותגיד, בסדר, הכל טוב. לא, יש לנו הרבה עבודה ושכרה בצידה. אני אומר שוב, מי שזוכה באמת לזקק, יש לו עולם פנימי, יש לו התעלות אינסופית. הוא מסתכל על החיים מכיוון אחר. בסדר, אבל עכשיו בוא ניקח את זה לליל הסדר. ונאמר שבליל הסדר יש לנו שלושה דברים. יש לנו פסח, מצה ומרור. פסח זה הפסיכה. זה הדילוג. אבל רש"י גם כותב שפסח זה חמלה. פסחתי וחמלתי. דהיינו, אנחנו אומרים, אני השם, לא מלאך, לא שרף. גם באגדה אנחנו אומרים, זה גילוי שכינה. מכת בכורות הייתה התגלות של עולם עליון במציאות שלנו. ריבונו של עולם התגלה במובן של קרבה, של לצרוב כל יהודי בחוויה הזאת, שהלאום שלי, העם שלי, יוצא לחירות על בסיס גילוי שכינה. כל בית הופך להיות מזבח. אדם הוא בעצם מקדש את המשקוף, וזה המזבח. כל יהודי זוכה להקים מזבח בביתו שלו. זה השראת שכינה. זה משהו מיוחד במינו שיש אותו רק בליל הסדר. מה הכוונה? ליל הסדר הוא היום שנהפכנו בו לעם. יצאנו מעבדות לחירות, המהר"ל כותב זה כמו לידה. נביא את לשון חז"ל, שהוא יוצא ממעי אמו, כך ישראל משולים ליציאת מצרים. הם היו בלועים במצרים, נכון שפרעה כבר השתמש במונח הנה עם בני ישראל, אבל לא היה לזה משמעות. כי כל עוד שאתה משועבד, אין משמעות להוויה שלך, אין לך אמירה, אתה לא באמת עם. רגע השחרור זה היה כשפרעה אמר בחצות הלילה, שקדוש ברוך הוא יקע כל בכור, צאו. מצד הפוטנציאל, זה הזמן של החירות. זה הזמן שהולדנו לעם. נכון, יצאו בבוקר משיקולים אחרים. בלילה זה הזמן של הלידה של עם ישראל. והלידה של עם ישראל קשורה לגילוי שכינה. זה הפסח. פסח לא מדבר על החירות, פסח מדבר על המהות. על מה זה בני חורין אמיתיים? זה אנשים שמזהים את, כמו שדיברנו קודם, את שרשרת הדורות שקשורה לכל אחד מאיתנו. כן, אנחנו מחוברים, זה התעודת זהות שלנו. הגילוי שכינה הזה שהיה במצרים, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. נוכי השם אלוקיך, ריבונו שלם פונה לכל אחד מאיתנו, ואומר אשר הוצאתיך, לשון הווה, הוצאתיך מארץ מצרים. סרט הדיברות זה לא רק היה לעם שיצא ממצרים, לדור ההוא. סרט הדיברות הן מהדהדות בחלל העולם, עד גם אנחנו. פשוט צריך לשמוע את זה. אשר הוצאתיך, הקדוש ברוך הוא פונה לכל אחד מאיתנו, ואומר אני מוציא אותך. מוציא אותך ממצרים, מוציא אותך מהמצרים, כמו שהפסוק אומר, אנוכי השם אלוקיך, כן? אחב פיך ומלאו. הידיעה הזאת שאני השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים, אחב פיך ומלאו. זה מאפשר לאדם
להרחיב את הפה, כי הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא חפץ בי, הוא הוציא אותי ממצרים. נכון, לא כרגע, אבל זה טבוע בי, המפגש הזה, היציאה הזאת. וזה אב טיפוס, כמו שבספרי החסידות כתוב, לכל המצרים שאדם מצוי בהם. לא פסיכולוגים, לא כדורים נגד דיכאון, לא שום דבר. שלך על השם יאהבך והוא יכלכלך. היציאה מהמצרים חייבת להיות משולבת עם אמונה, עם ביטחון. אולי צריך פה ושם לעזור לאדם קצת להתכוונן יותר, לצאת מרגלים רעים, לראות להיות יותר אופטימי, אבל הלב של העניין זה הוצאתיך מארץ מצרים. הוצאתיך כל יהודי, כל יהודי הקדוש ברוך הוא פונה אליו. וליל הסדר זה לא רק חוויה משפחתית. ליל הסדר זה ליל שימורים. שמור בא מן המזיקים, המזיקים זה כל הבלבולים שיש לנו בדעות. אנחנו משובשים. למה אנחנו משובשים? כי אנחנו מוצפים במידע שהמקור שלו הוא לא מקור יהודי, הוא לא מקור אמוני, הוא מקור של כפירה, מקום של שבירת מסגרות, מקום שלא יכול להבין מה זה לאומיות, לא, מה זה משפחה, מה זה מגדר. כביכול האדם כדי להיות בעל חורין צריך לשבור את כל ההגדרות, תן לי לבחור. והאדם לא מבין שהוא מתארטל מכל המשמעויות הכי עמוקות שיש לו בחיים. אם אתה שובר את הדת, שובר את המשפחה, שובר את הלאום, אז מה כן יש לך? אני ראיתי את האבא, הייתי בהפגנה, ראיתי את הקבוצה הזאת של המבולבלים. לבושים בצורה הזויה. לא יודע, משפריצים לכל הכיוונים, שפחים לך כזה. אתה רואה אנשים, אין אצלה משהו שזה קו. רגע אחד הם שרים איתך, מה נצח לא מפחד בדרך ארוכה, העיקר לא לפחד כלל, אהבה. לא, אתה לא מרגיש שיש לך פה אומן דאמר, כאילו בוא דבר איתי בצורה מושכלת. דבר על הקיצוניים. כי זה מה שהתרבות בסוף משדרת. שירה את האדם ערום מערכים, מבולבל במוסר שלו, והעיקר, העיקר, החוק מריבונו של עולם. עוד יהודי שהחוק מריבונו של עולם, גם רחוק מהזהות היהודית שלו, מהלאום שלו. לכן הוא גם ישנה את הזהות היהודית. למה? כי הוא לא מבין מאיפה זה בא. כי אצלנו אין דבר כזה לאומיות בלי דת. אין דבר כזה. אין. מי שתופס מדינת כל אזרחיה, אז הוא באמת אנטי-יהודי. הוא בעד נישואי תערובת, הוא בעד הכל. לעסקת חבילה. ולכן, כשאנחנו יושבים בליל הסדר, קודם כל אנחנו צריכים לחזק את עצמנו. לצאת מהמצרים, במובן של לפתוח את הלב לוודאות של האמונה. זה יסוד היסודות. אמונה. אמונה ביציאת מצרים, לא בבורא עולם. בורא עולם זה כולם אוהבים אותו. יציאת מצרים. ככה הקדוש ברוך הוא דרש מאיתנו. אלוקי השם אלוקיך, צאתיך מארץ מצרים. לא בראתי שמיים בארץ, אומר רבי יהודה הלוי. זה המפגש, זה החידוש. אם אתה רק הולך על הבריאה, אז יכול להיות שבורא עולם מסתלק מן הארץ. אבל כשאתה מדבר, הוצאתיך. אני אומר, זו פנייה אישית לכל יהודי, הוצאתיך ואני אוציא אותך מהמצרים. אחב פיך ומלאהו, תפתח רק, תפתח את הלב, תקבל. שוב, אני לא בא להגיד לרמה הזאת של, וואו, איך אני יכול להיות, לקבל שפע, תעשה כך וכך. שם שמיים, לאהוב את השם, כי זה באמת הזהות שלנו. וזה הכוח המיוחד של ליל הסדר, שזה לא לפי מעשינו. בניסן, בראש השנה, ביום כיפור, לעבודה אישית של האדם, שהוא בתשובה. ואז ביום הזה יחפר עליכם, לתאר אתכם, יש כפרה, יש טהרה. פה זה משהו אחר. פה זה שעם ישראל שקוע במנתת שערי תומה.
ומקטרגים על אחרי השרת, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה. ובכל זאת יש גילוי שכינה. חורג מכל הכללים. לא ככה בדרך כלל שכינה יורדת לארץ. צריך להיות כלי טהור לשכינה. לא. כשמדובר על הופעה של עם, ריבונו של עולם, כביכול שובר את הכללים. ובתוך מצרים, ארץ טמאה, משה לא יכול להתפלל בית מצרים, כי מלאה גילולים. שוברים את הכללים. ריבונו של עולם מתגלה במכת בכורות, המובן של החוויה האישית של כל יהודי, קרבת אלוקים. והאור הזה חוזר. זה לא היה רק אז. כל ליל סדר, יש הזדמנות להתחזקות בזה. על ידי קריאת ההגדה, על ידי השירים, על ידי הביטחון. לגשר, לא משנה איפה אתה נמצא, מה בדיוק העולם הפנימי שלך במובן של חשבון נפש ועוד. בסדר, זה תשאיר לאלול. גם זה לא פורים, שפורים אתה צריך לברוח מהמציאות. פה אתה יושב, יושב במשפחה, יושב יכול גם דודים רחוקים, אנשים רחוקים, לא משנה מה. זה עם ישראל. עם ישראל נולד על ידי השראת שכינה. קרי, זה לא נשאר ברמה של עם. או למתוח קווים אישיים, כל אחד מאיתנו. זה נקרא פסח. מצה מסמל את הגאולה. לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, כדי להיות בחוויית גאולה, זה משהו אחר. קודם דיברנו על השראת שכינה, זה פסח. גאולה זה פן אחר. גאולה זה פן שאדם מרגיש שהוא שותף לתיקון עולם. זה גאולה. תיקון עולם, תיקון המציאות, דורש ענווה. הזכרנו את זה קודם ביחס לתרומת הדשן, בסילוק הדשן. עכשיו אנחנו מדברים על פסח, מצה ומרור. המצה דורשת מהאדם, תהיה אותנטי, תהיה פשוט. אל תהיה מורכב יותר מדי במובן שאתה חושב שאתה מבין בצורה כוללנית הכל, כל החוכמה אצלך. כולם טועים, כל מיני גאוות כאלה שחוסמות את האדם מלהיות פתוח. מה המציאות משדרת, מה ריבונו של עולם משדר, מה התורה משדרת. להתבטל, לשמוע טוב, להזיג. זו תכונה יהודית לשמוע, לשמוע, ללמוד וללמד. השמיעה תכונה מיוחדת לעם ישראל. להצליח לקלוט מה כתוב פה, במנגינה, בתווים, בתיאור. זה מצה. זה מוביל לגאולה. אם אדם מסגל לעצמו יכולות כאלה של הקשבה, של חיפוש האמת, של הסתכלות בעין טובה על המציאות, גאולה, זה השלמה מקסימה לפן הראשון של השראת שכינה. כי זה נותן להשראת השכינה הזאת חלות, נותן למשהו שאתה יכול למשש אותו. זה. והדבר השלישי, מרור. שני סימנים של חירות, סימן אחד של גנאי, של מרור. בגנות הוא מסיים בשבח. המרור שדר ליהודי, דע לך, החיים לא תותים, החיים לא שוקולד. יש מאבק בלתי נגמר. בחיים המוחשיים, המציאותיים, שסוחבים את האדם לחיות חיי בהמה, חיי נהנתנות, חיים נמוכים, חיים של הישגיות חומרית בלי נשמה. יש כזה דבר. אל תחשוב שזה שעכשיו אתה על הגל במובן האישי שלך, שאתה מרגיש טוב עם עצמך, שלא נכונות לך ניסיונות, מניעות, נפילות, התמודדויות, זה המרור. אי אפשר להסתכל על העולם רק במבט של פסח ומצה. במקביל, כל הזמן יש מרור. החיים מאוד מאוד מורכבים. וכשאנחנו עכשיו לומדים יחד,
זה בית החולים, בכל רחבי הארץ יש אנשים שתלויים בין שמיים וארץ, מכל הגילים, מכל הסוגים, תינוקות, מבוגרים, צעירים, צעירות. יש מציאות של מרור, חיים הם לא פשוטים. אז א', במובן, תכין את עצמך לזה, ואל תתפלא שפתאום איזה תיק נופל לך מהשמיים, ואתה אומר, ריבונו של עולם, למה? למה זה מגיע לי? מה קרה? כן, ידידי, תיקים האלה לפעמים מגיעים, בלי הזמנה. זה מגיע. לא עלינו, מחלות, שלום בית, סכסוכים, מציאות שאדם לא מבין איך הוא הגיע אליהם. הוא לא מבין. אבל זה המציאות. כרגע צריך להקל אותה, להיות תמיד נכון לקראת זעזועים. זעזועים זה חלק מהחיים, זה המרור. אז זה פן אחד של המרור, להיות נכון לזה. פן השני של המרור זה להעריך את החיים שיש לנו. להבין שלא כל דבר מובן מאליו ולכן צריך להודות. תשמע, מה הקדוש ברוך הוא צריך את כל התודות שלנו, כמה אנחנו מודים לו, 3 תפילות ביום, הכל מודים לו. זה צריך להיות משהו נפשי, שאתה תלוי בריבונו של עולם, באמת זה נכון. אני אסתך שבכל יום עמנו, אילו פינו מלא שירה קיים, ושונן רינה כמון גלם, אין אנחנו מספיקים להודות. היא באמת החיות של האדם, האדם הוא כל כך שברירי, כל כך מורכב, מערכות כל כך מורכבות, רגשיות, שכליות, יצריות, טבעיות, מערכות יחסים, כל הזמן דברים משתנים. אם אדם ישאר שפוי, ממשיך בדרך, נכון, מגיע לו, מגיע לשבח אותו על כך, אבל ראש וראשון לכל דבר, עשיית הדשמיה, זה בורא עולם. יש כל כך הרבה מקומות שאדם יכול למצוא את עצמו בעין כניסה, דופק את עצמו בעת הראש שלו בקיר, וזהו, והוא אף חזרה, אף על הרצפה, מי ירים אותו? יש לו מעט צמתים כאלה. המרור אומר לך, חייב להודות, אם אתה תודה, זה גם ישמור עליך מפני כל מיני טלטלויות. לא יצטרכו לטלטל אותך, כי אתה כל הזמן מרגיש שאתה תלוי. הרי מה המטרה בכל הניסיונות האלה? להביא את האדם להכרה, שהוא תלוי בריבונו של עולם, מיישר אותו. אז למה אני צריך את הדברים הרעים? גם כשטוב. תודה. אני צריך לשבת בבית חולים, מרותק למיטה, כדי כשאחרי זה אני יוצא להגיד וואו, אנשים הולכים, הכל טוב. לא צריך את הוואו הזה. תלך תעשה סיבוב פעם בבית חולים לבד. בקר חולים. תקח את התובנות, תאבד אותם, ותהפוך לאדם כזה שכל הזמן מודה לריבונו של עולם. וזה ישמור עליך. ניתן לך הרבה הגנה. כי לא צריך תמרים בשין הללו. לא עובד. כמו שאמרתי קודם, יש גם חלק של מרור שהקדוש ברוך הוא תופר תיקים לאנשים, והוא מחליט. אז זה לא כמו הפרקליטות שיש להם אינטרס ואג'נדה, תופרים תיקים למי שהם רוצים. בכלל לא בר השוואה. כאן, כשהקדוש ברוך הוא תופר תיק, זה בשביל האדם, לטובתו, לטובתו אמיתית. אבל זה קורה, אדם לא מבין את זה. עומד נדם. אז יש פסח, מצה ומרור. גילוי שכינה. מצה, זה גאולה. על ידי ענווה, ולהיות כלי. מרור זה לזכור כל הזמן שיש אפשרות אחרת, ולכן אתה חייב להודות. הודיה בלתי פוסקת לבורא עולם. 3 האלמנטים האלה יוצרים את האדם שהוא חווה את יציאת מצרים. זה הכוחות ששואבים מתוך יציאת מצרים. ליל הסדר בסוף צריך לתת לנו את הוואו הזה, יד שיר השירים, מה שלא יהיה, אדם מרגיש, הוא יושב חזק, טוב לו, יש לו דרך ברורה, שייך לעם גדול, הוא לא מוטרד. לא מוטרד, כן רפורמה, לא רפורמה. אני מניח שהכיוון של הרב חגי היה בכיוון הזה. לא לקחת ללב יותר מדי, ולהבין שעוד 4 או 5 שאני אסתכל על זה אחורה, כמשהו שחלף עבר. מזהירים אותם מלחמת אחים, לא. זה הכל תשקורת. כל אנשים מוסתים שלא מבינים בכלל על מה מדובר, אם אנחנו נלך עם האמת שלנו, מתוך, לא מתוך התנשאות, מתוך ידיעה,
שהאמת האלוקית, לא שלנו, של בורא עולם, היא יסוד המציאות. זה היסוד של עם ישראל, אז בשם השם נעשה ונצליח. אנחנו נצליח בסוף. אנחנו חוטפים סתירות, חטפנו סתירות. יש גם, אמרתי, מרור. אבל העיקר, זה האופטימיות מתוך אמונה. זה לדעתי הלב של חג הפסח. זה נקרא בן חורין אמיתי. וזהו, רוצה לאחל לכולכם חג כשר, שמח. אם יש לי מישהו איזה הערה או שאלה, אשמח לשמוע. אם לא, פרד בברכה הזו. תודה רבה רב, חג שמח. חג שמח. מזמין את כל מי שיצטרף אלינו, אנחנו מדי שבוע, בשעה 10, נפגשים במקום הזה, ופרשת שבוע, ואחד מהנושאים שאתם בוחרים, אז אם מישהו רוצה להצטרף, נשמח. כל טוב, חג כשר ושמח לכולכם. תודה רבה רב. תמיד. תודה רב.